אני חתול בתול שגר בחול, וקים לי שלוב ודרור מסתול, ואני כזה כל בשירותים אישי שלו נולדתי בלוד, שמות של חיים ממול משעמם פה. רוצה שיקרה משהו מיוחד, משהו שבאמת יפתיע אותי, למה באמת, כאילו, מה אני עושה פה? פשוט שוכב על המיטה כמו איזה ילד מסכן ולא עושה כלום. מתי יקרה משהו מעניין, מתי? וואו! מה קרה פה? מי אתה? אח שלי, אתה בסדר? מה קרה? מה הולך כאן? מה אתה עושה פה? סגרתי והגעתי לגן. תגיד אחי, מה זה היה? זה אחד הגדולים, איך עשית את זה? לא עובד. מה? תגיד, אתה יודע מה? אני אגיד לך מה לעשות. מה? אתה נעלם, ואחרי כמה זמן, בום, אתה מופיע על הכיסא הזה. אתה מוכן? אני יכול לעשות. איך אתה נעלם? איך הראת לי? זה הכל? זה הכל. סבבה, יאללה. 3. אז 3. תגיד אתה, יאללה, לך על זה אתה. אני לא... 4. וואו, הוא נעלם. וואו, זה אחד המגניבים. אמרתי לו לחזור לכיסא, אני רוצה להיות מופתע. איזה בן אדם, זה משהו מפחיד. יאללה, אני מחכה לו. וואו. וואו, אחי, אתה קוסם. אני יכול הכל. אתה יכול הכל? למה אתה יכול לאכול כמוני 8 מגשי פיצה בביס? לא. ורק אני יכול, אני מודה. אתה יכול לעבור דרך דלת? בקלות. כן? איזה תותח. לעבוד לך? יאללה, לך על זה. אתה מוכן לזה? תיזהר לא להיכנס בה, כן? לא נורא. אתה מוכן? תלך, לאט תעשה זה, שלא תיכנס לי בדלת, שלא... איזה יופי. יאללה, לך על זה. וואו, בונה הבן אדם הזה, משהו מיוחד. זה מגניב. אוקיי. טוב, אח שלי, אתה יכול לחזור. שלום. אבוי. אני לא מאמין. אולי אמרתי לך, אני יכול הכל. תגיד, אתה יכול להשתגר פשוט ממקום למקום באותה שנייה? נגיד, מה זאת אומרת? נגיד, אתה יכול לשבת פה ופתאום בום לשכב במיטה ופתאום בום לצאת מאחורי הדלת. כן. פשוט, בוא נסביר את זה ככה. לאגים ב-Call of Duty. איך שאתה רואה שחקן. אתה רוצה נראה לך את זה? מפה, אתה עומד שם. במיטה. אחרי שאתה עובר מהסדין, אתה עומד על איפה הכרית? אתה עומד על הכרית. אחרי שאתה עומד על הכרית, אני רוצה לראות אותך יושן וחורף. סבבה. כן? מוכן? 3. תזכור עם האצבעות, אתה יודע, שלא תעשה איזה... 4. אוקיי. וואי. אוקיי, עכשיו אמרנו לך ללכת לכרית. מוכן? 3. 4. די. טאדאם. אתה יודע מה? לפני שאני רוצה לראות אותך יושן, אני רוצה שתשתגר מהר ממקום למקום. סבבה? סבבה, אחי? 3. 4. אוקיי, זהו. אני רוצה לראות אותך ישן עם השמיכה עליך. כל השמיכה? כן, אתה ישן רגיל, סבבה? 3. 4. וואו. וואי, תקשיב, אתה פשוט תותח. יאללה, אני רוצה עכשיו להעלים את עצמי. בוא ננסה. קודם כל, אני אעלים אותו, למה... נראה לי... אני אחזיר אותו למקום שלו. רגע, איך בדיוק? איזה דפוק אני לא יודע בכלל. רגע, אני אעיר אותו. אני מבקש ממנו ללמד אותי איזה טריק. היי, אדון. אדון. אוקיי, קמת מהר. תגיד לי מה אתה... יכול להסביר לי איך... מה עושים? פשוט. עושים. אני לא רוצה לעשות את זה כדי לא... ככה. זה הכל? זה הכל. אוקיי, בא לי לנסות להחזיר אותך, בסדר? אוקיי. 3. 4. היי, זה עבד. יש. עכשיו אני רוצה להעלים את עצמי. יאללה, נלך על זה. 3. 4.